חז"ל אומרים, דבר ביתו מה טוב. אחד הפירושים זה, כשמגיע הזמן של חג, ללמוד מענייני החג. ועל ידי שאנחנו לומדים מעניין החג, אנחנו בעצם גם מכינים את עצמנו לקבל את השפע המיוחד של כל חג וחג. עכשיו אנחנו כבר קרובים, שבוע לפני חנוכה, נראה נקודה, אולי קצת יותר, בעניין של חנוכה. רבנו ארי מקשר את העניין של חנוכה למשהו שכתוב בפרשת השבוע. כתוב שבפרשת השבוע שקראנו בשבת, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אנחנו יודעים, תודה רבה, המלאך, האיש שכתוב בתורה שנלחם עם יעקב אבינו, זה היה המלאך של עשיו, שזה היה סמך מם, שנלחם עם יעקב אבינו, ולא יכל לו. המלאך לא יכל להתמודד עם יעקב אבינו. ויעקב אבינו היה יותר חזק מהמלאך, וכשראה את זה המלאך, נגע בכף ירחו. זה גיד הנשה, זה גיד ברגל, שקרוב לחלק העליון של הרגל, ועל כן לא יוכלו בני ישראל את גיד הנשה. זה גיד שכל שוחט יודע לברר, להוציא את הגיד הזה, כי אסור לנו לאכול אותו. הנגיעה הזאת בגיד, ודאי שזה היה קודם כל כפשוטו, כי אין מקרא יוצא מידי פשוטו. אבל כתוב בזוהר הקדוש, ורבנו ארי הקדוש אומר, שוודאי שיש בעניין הנגיעה, תודה רבה, הרבה הרבה דברים רוחניים. כי התורה לא באה לספר לנו עכשיו על איזה מלחמה, וזה נתן לו מכה פה, ונתן לו מכה פה. ודאי שבתורה שלנו מסתתרים הרבה עניינים רוחניים מאוד עמוקים. ולכן הזוהר הקדוש מתחיל לדבר על זה, ורבנו ארי קצת יותר מרחיב, מה המשמעות הרוחנית של הנגיעה בגיד הנשה, שהמלאך נגע ליעקב אבינו. בזה, בתוך העניין הזה גם שואלים את השאלה, באיזה רגל הוא נגע? בגיד הנשה, ברגל ימין או ברגל שמאל? קודם כל צריך לדעת, יש פה משמעות הלכתית. למה? אם זה ברגל ימין, אז נאסור את גיד הנשה של הבהמה ברגל ימין, הרגל שמאל יהיה מותר. אם זה היה ברגל שמאל, אז רק רגל שמאל יהיה אסור. מסביר רבנו ארי הקדוש שעל פי סודם של הדברים, הוא נגע גם ברגל הימינית וגם ברגל השמאלית. פירוש הדבר, זה באמת הוא נגע ברגל הימנית, וזה השפיע גם על העניין של הרגל השמאלית. מסביר רבנו ארי הקדוש, הנגיעה הזאת זה למעשה ההתמודדות של עם ישראל עד שיבוא משיח צדקנו. אנחנו מתמודדים עם ההשלכות, עם ההשפעות שהיו לנגיעה הזאת. מה בעצם קרה? מבחינה רוחנית, מבחינה גשמית הוא נגע, כפשוטו, הוא נגע בגיד הנשה של יעקב אבינו. מה הייתה המשמעות הרוחנית? אומר רבנו ארי כך, זה נגע הרגל השמאלית, ההשלכות של הרגל השמאלית. יש השלכות על הנגיעה ברגל הימנית, יש השלכות רוחניות על הנגיעה ברגל השמאלית. ההשלכות על הנגיעה ברגל השמאלית, זה נקרא מידת ההוד. והוא פגם במידת ההוד, וכל הדורות, כל עם ישראל צריך לברר את הפגם שהוא פגם במידת ההוד. ומתתיהו, כך אומר רבנו ארי הקדוש, ומתתיהו ובניו תקנו את מידת ההוד, אבל רק לשמונה ימים של חנוכה. כל השנה זה לא מתוקן. זאת אומרת, קורה משהו בחנוכה של תיקון המידה של ההוד, ובעצם אנחנו זוכים לזה בשמונת ימי חנוכה, אבל כל השנה אנחנו צריכים להתמודד על זה. כמובן שהשאלה שמתבקשת לשאול, מה זה נקרא לפגום במידת ההוד? שרבנו ארי הקדוש אומר שכל הגאולה וכל התיקונים, הכל תלויים במידה הזאת. טוב, בסדר, מה זה אומר הלכה למעשה? מה זה אומר לנו, איזה השלכה, איזה ביטוי יש לדבר הזה אצלנו בעניין שהוא נגע במידת ההוד? אומר רבנו ארי הקדוש דבר נורא מאוד. שאנחנו אומרים בתפילה על מתתיהו ובניו, מה אנחנו אומרים? שההוספה שאנחנו אומרים בעניין חנוכה, וקבעו שמונת ימי חנוכה אלה להודות ולהלל. אז זאת אומרת, שמונה ימי החנוכה אלה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הניסים שהוא עשה לנו. אומר רבנו הקדוש, זה הפגם בהוד.
מה זה הפגם בעוד? שאדם לא מודה מכל הלב לקדוש ברוך הוא. אם אנחנו נשאל עכשיו בשכל, הרי כל אחד מאיתנו רק קצת, קצת יישב, יתבונן קצת, ויראה כמה מתנות הקדוש ברוך הוא נותן לו, כמה חסד חינם, מתנות חינם אנחנו מקבלים, מצד השכל היינו אומרים, באמת כל היום אנחנו רק צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. רק עובר 5 דקות מאחרי שהתבוננו, נניח שתי חברים עשו שיחת חברים, בוא נראה את החסדים של הקדוש ברוך הוא, האדם יגיד, תשמע, את האמת, הקדוש ברוך הוא רק מציל אותי, רק נותן לי. 5 דקות אחרי השיחה הזאת, שלשניהם ברור שזה האמת, 5 דקות אחרי זה כבר אדם כועס, מקפיד, זה לא בסדר, זה לא בסדר. בלב אנחנו לא מרגישים שאנחנו רוצים להודות לקדוש ברוך הוא. אין לנו שלמות בתוך הלב להרגיש את החסדים של הקדוש ברוך הוא. בן אדם יש לו הכל, ברוך השם, בית, אם הוא נשוי יש לו אישה, ילדים, אם הוא לא נשוי יש לו הורים, דואגים לו, הכל דואגים לו. אבל דבר אחד, פנצ'ר אחד באוטו, היום בן אדם מסתובב 6 שעות עצבני ועצוב. למה? פנצ'ר אחד כתב, אדם אחד לא דיבר אלינו יפה, כולם כיבדו אותנו כל היום, הכל היה בסדר, פרנסה, לא חסר לנו שום דבר. בן אדם אחד רק לא חייך אלינו, רק אמרנו איזה דיבור לא יפה, כל היום אנחנו הולכים עצובים. מה זה? זה, אומר רבנו אריה הקדוש, זה נקרא פגם במידת ההוד. מה זה הפגם במידת ההוד? לא, הוד זה מלשון טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון. הרבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שיבוא משיח, מה הדבר הראשון שהוא יתקן? טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון. אז נגיד, נשמת כל חי, נגיד את זה קצת אחרת ממה שאנחנו אומרים עכשיו. מה זה? ואילו פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות ולהודות ולשבח. אתם אומרים את זה בשבת בבוקר, לא? גם, כולם אומרים את זה, לא? לא, אני לא יודע, זה כל הקהילות אומרים, משתדלים להגיד את זה. אומרים את זה גם בניגוד, מעורר את הלב, זה, אז ישיר משה, ואחר כך טוב להודות לשם, טוב, אילו מלא שירה קיים, זה, אומרים את זה בניגונים, בשמחה. אבל למה שעה אחרי התפילה, במקרה הטוב, משהו לא מסתדר, אנחנו ישר כבר עצובים, או כועסים, או עצבנים. מה זה? מאיפה זה נובע? זה נראה לנו מאוד טבעי הדבר הזה, אנחנו כל כך רגילים בזה, זה נראה לנו מאוד טבעי, אבל אם נתבונן, איך יכול להיות שמצד אחד רק נשב עם חבר או לבד או ככה באיזה שיחה, נתבונן בנקודה הזאת, מה אנחנו כל היום רק צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, ואנחנו לא אומרים לו כל היום תודה, לא רק זה, רק זוכר, יש לי חבר לפני שנים, זה היה סיפור לפני למעלה מ-20 שנה, יום אחד הגעתי לשדה להתבודד, בדיוק הוא יצא, הוא אמר לי, תשמע, היום קיבלתי השגה אלוקית, רוח הקודש שלי בהתבודדות. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, תראה, ברוך השם, יש לו משפחה ברוכת ילדים, יש לו 11 ילדים. אומר, אתה יודע, לפני 6 שנים קנינו מכונת כביסה גרמנית, ימח שמם הגרמנים, אבל מכונת כביסה הם עושים טוב. אומר, 6 שנים היא עובדת כל יום, 11 ילדים זה 6-7 מכונות ביום, כל יום היא עובדת. אתה יודע, 6 שנים המכונה אצלי לא מפסיקה לעבוד, זה חמור עבודה גרמני. אומר, פעם אחד לא אמרתי לקדוש ברוך הוא תודה על המכונה הזאת. אתה יודע מה קרה? אומר לי, לפני שבוע המכונה התקלקלה. עד שמגיעה החדשה וזה, אתה יודע מה אנחנו עושים כל היום? אמרתי לו, מה? אומר, כל היום אנחנו רצים, 11 ילדים, כל היום אנחנו רצים עם קעריות כאלה גדולות. אנחנו מתקשים לשכן הזה, יש לך מכונה פנויה לשעתיים, רצים אליו. אחר כך שולחים איזה עוד קערה של גדים מוכמחים לפה. אומר, היום, אני שבוע אחרי שהקלקול המכונה, אמרתי, זה הרוח הקודש שקיבלתי היום. שהתביישתי, שלא אמרתי לקדוש ברוך הוא 6 שנים, שיש לי מכונת כביסה, עובדת כמו חמור, אין אצלה שום פספוס. מה אנחנו רואים? הכל יש לנו, והקדוש ברוך הוא נותן לנו כזה סייעתא דשמיא בכל, בין ברוחניות, בין בגשמיות, רק דבר אחד לא מסתדר לפי הרצון שלנו, מיד אנחנו עצובים. אומר רבנו אורי הקדוש דבר נורא, זה הנגיעה של המלאך בהוד של יעקב אבינו, שאנחנו לא נוכל להודות לקדוש ברוך הוא. בזה הוא נגע בנו בנקודה הזאת. כשאנחנו מתבוננים בזה, קבעו, מתתיהו תיקן את מידת ההוד. החשמונאים, הם נלחמו, זה קרוב ל-20 שנה היה מלחמות בין החשמונאים ליוונים. זה היה מלחמות עם ניסים מופלאים, אבל היה להם כוונות רוחניות. מה הייתה הכוונה הרוחנית של החשמונאים? וזה היה בעצם הנס של המנורה, שדלקה 8 ימים. שהתגלה אז האור בלב של עם ישראל, לכל
הדורות, להודות לקדוש ברוך הוא, להתחיל להסתכל בדברים הטובים שיש לנו, ולא ללכת עצובים, כי אם אנחנו נסתכל, כל יום אדם יכול לעשות רשימה של 30 דברים שקורים לו טובים, ועל כל 30 דברים טובים אחד לא טוב. אנחנו את ה-30 לא מרגישים, כאילו זה חובה שזה יהיה. הדבר הלא טוב, אנחנו מסתובבים, האישה שלי לא דיברה אליי יפה, הילד לא הביא מבחן טוב בציון, אז כל יום אנחנו מסתובבים עם ההתמרמרות הזאת. אומר רבנו הרי קדוש דבר נורא, זה הפגם בהוד. הפגם בהוד זה שאנחנו לא רואים את החסדים ואת הטובות של הקדוש ברוך הוא, והרבה פעמים גם, אנחנו, בגלל זה גם אנחנו מתמרמרים כנגד ההנהגה שלו. אנחנו, יש לנו טענות כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הכתוב במפרשים של רבנו הרי ובחסידות ורבי נתן בליקוטי הלכות, כתובים, יש תיקון המעשים. תיקון המעשים זה מה שהתורה מצווה עלינו לעשות. בבוקר קמים, צריך להניח תפילין, להתפלל, להגיד קריאת שמע, מגיע שבת, צריך לשמור שבת. אבל צריך לדעת, יש גם תיקון בדעת. התיקון בדעת הוא יותר עמוק ויותר פנימי מאשר התיקון של המעשים. צריך גם את זה וצריך גם את זה. אבל מה זה התיקון בדעת? התיקון בדעת זה למעשה עניין של אופטיקה. לא כולם מרכיבים משקפיים, אבל באמת, סתם, כדאי לכל אחד לעשות בדיקת עיניים. כי יכול להיות שגם אדם יודע, חושב שהוא לא צריך משקפיים והוא כן צריך משקפיים. אם רוצים אופטיקאי טוב, יש אופטיקאי מאוד טוב. כולם היו פה באומן בראש השנה? פחות או יותר. אז בכל אופן, מי שלא היה, בהזדמנות הראשונה שנוסעים לאומן, יש בפושקינה, יש שם רחוב מרכזי, נקרא פושקינה, יש שם חנות שנקראת אופטיקה אומן. הכי טוב זה ללכת לאופטיקה אומן, ולהגיד שם, אני באתי להתאים משקפיים על דעת רבי נחמן מברסלב. הוא המתאים לי את המשקפיים. זה משקפיים של דעת. זה לא משקפיים גשמיות, זה משקפיים של דעת. הכוונה, הצדיק מלמד אותנו איך להסתכל נכון על החיים שלנו. להתחיל לראות, לפני שאני מסתכל על את החסרונות שיש לי, להתחיל להסתכל על כל הדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. ואנחנו לא שמים לב, זה החוסר תשומת לב שיש לנו בלב, על הטוב שיש לנו. ומצד שני שאנחנו מרגיש... יש פה גם סניף של אופטיקה אומן. איפה? פה, לא, הנה. זהו, עכשיו אני אגיד לך, אני אגיד לך גם למה זה קרה, אני אגיד לך, מה שקרה, התחיל להיות לחץ מאוד גדול באומן, אין זמן, התחילו לפתוח הרבה בית רבנו שיהיה מקומי, תשמע, אתה צריך להתאים את המשקפיים נניח מחודש לחודש, יש כאלה, לא אתה, יש כאלה אנשים, אז במקום לנסוע לאומן, אמרו, תלך לבית רבנו, תבדוק שם בבית רבנו עם המשקפיים מתואמות, לתאם את המשקפיים. לכן עכשיו בכל עיר יש כמה בית רבנו, זה הכל סניפים של אופטיקה אומן. זה הכל יוצא בעצם מהדעת של הצדיק לתקן את הדעת שלנו. בן אדם שמתחיל לראות כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתו, כמה טובות הוא עושה איתו, ואתם יודעים, דבר ראשון מה קורה לבן אדם? דבר נורא. זה דבר נורא. לכן, זה היה הסיבה שכל כך חלקו על ברסלב בדורות הקודמים. למה? כי ברגע שאדם מתחיל לראות את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, מה קורה לו? דבר נורא, הוא מתחיל לחייך. בדור כזה לחייך, זה כל... מה? זה פלילי. עוד מעט, באמת, אני שמעתי שהממשלה רוצה לתקן חוק. מה? זה לכן המסכות. אני חושב שהמסכות זה משמיים, כי לא מספיק מחייכים. הקדוש ברוך הוא אומר, כל אתם הולכים עם פנים עצובות, אז תלכו עם מסכות. אבל יכול להיות שזה, ליברמן יתקן שיצטרכו אולי לשלם מס על כל חיוך. להתחיל להעריך את החיוכים. להתחיל להעריך את השמחה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות דבר נפלא מאוד. הוא אומר, הרי אם נשאל את השאלה, מה הסחורה הכי הכי מבוקשת בעולם? הסחורה הכי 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 יקרה בעולם והכי מבוקשת בעולם. מה? שמחה. אין הכי נמי, זה קשור. שמחה, להיות בשמחה. אתם מכירים, היום כל העולם, הכל, זה רק, הכל הולך על שמחה. אפילו החומרים המעלים לעולם היצירה, יש חומרים לעולם הבריאה, לעולם האצילות, זה גם כן, כי מבטיחים שמחה. למה אדם לוקח איזה חומר? כי הבטיחו לו שזה יסמח אותו. אחר כך רואים שזה לא משמח, אז זה מקח טעות. אני חושב שמי שלקח את החומרים האלה, יכול לבוא לסוחר, להגיד לו, שמה, עבדו עליי.
עבדת עליי. השאלה אם הוא, אולי גם עבדו עליו, זה הבעיה, אנחנו לא יודעים, אפשר לתבוע אותו. אבל מה עושה שמחה? אתם יודעים, אומר רבי נתן, זה יסוד עמוק ונפלא מאוד. מה באמת גורם לשמחה לאדם? אומר רבי נתן, ככל שאדם יותר רואה את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, הוא נהיה אדם שמח. וממילא נשמע הפוך, למה אדם עצוב? כי נדמה לו שהקדוש ברוך הוא לא מסנהג עליו בסדר. כל היום רק מצמצם אותי, מבזה אותי. הפגם לראות את הדברים האלה, לראות את הטוב של הקדוש ברוך הוא ולהסכים עם ההנהגה שלו. וגם, שלא הולך לנו טוב, גם כן להסכים איתו. למה? כי באופן נעלם גם זה לטובתנו. גם שאדם מקבל איזה צמצום, ביזיון, זה גם לטובתנו. בסופו של דבר, כי כל מה שהשם עושה הכל לטובה. ככל שאדם מסתכל על זה יותר, קודם כל אדם מתקן את הדעת. דבר ראשון, אדם מתחיל לתקן את המשקפיים, את הדעת, את המוחין הפנימיים שלו. כי בכל זה, אומר רבנו אורי הקדוש, הכל נמשך מהנגיעה של המלאך בירך של יעקב. ויאבק ישימו עד עלות השחר, אז הכל הוא נאבק לפגום בין נשמות ישראל. הוא לא הצליח, כי יעקב הבינו, היה כזה קדוש שהוא לא הצליח. במה הוא כן נגע? הוא נגע בירך השמאלית. באמת גם צריך לדבר מה זה הירך הימנית, תכף נראה, מה זה הירך הימנית. אז הירך השמאלית שהוא נגע, זה נגרע מידת ההוד, זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. קשה מאוד. יש בגמרא, במסכת תענית סיפור, בדרך כלל מכירים את הסיפור הזה, אבל יש איזה פרט בסיפור שלא שמים לב אליו. ברוך אתה אדנו אלינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. הגמרא מספרת על אחד מגדולי חכמי ישראל, רבי אלעזר בן פדת, והוא היה, הוא סבל מעניות כזאת שאה זה לא, אני של אה זה לא אני של היום. מה זה העניות היום? יש גדרים. מה זה נקרא אני היום? שיכול ללכת לקחת מהביטוח לאומי קצבת עניות. יכול להיות שיורידו את זה עכשיו, אבל אני לא יודע, אבל מה זה קצבת עניות? אם יורדים מ-13 סלטים ל-6 סלטים, מ-6 סלטים אמרת, זה כבר, זה נקרא כבר גדר של עניות בדור שלנו. כי קודם כל האישה צריכה אחר כך טיפול, הרגעה, משהו. ירדו מ-13 סלטים ל-6 סלטים. בתקופת הגמרא זה לא היה ככה. אני לא היה לו מה לאכול כפשוטו. הגמרא מספרת על רבי אלעזר בן פדת, הוא היה גם מרא דאתרא דארץ ישראל אחרי רבי יוחנן. אז אומרת הגמרא שיום אחד הוא הקיז דם. הקזת דם זה היה סוג של רפואה, והוא סבל מאוד חולשה. לא היה לו אפילו חתיכת תפוח עץ להשיב את נפשו, לחזק את עצמו. מה היה לו בבית? אומרת הגמרא, רק שן אחד של שום היה לו בבית. מרוב חולשה הוא לקח את זה, הוא התעלף. אומרת הגמרא, ששמעו חכמים שרבי אלעזר בן פדת התעלף, נכנסו לבקר אותו, וראו אותו בוכה, אחר כך צוחק, ואחר כך ראו ניצוץ של אש יוצא לו מהמצח. אחרי כמה זמן הוא התעורר. שאלו אותו, את רבי אלעזר בן פדת, שאלו אותו, למה בכית? ומה צחקת? ומה זה הניצוץ של אש? אז אמר להם, אני אספר לכם. כשהתעלפתי, הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותי. כפשוטו, ביקור חולים. אז הקדוש ברוך הוא אמר לרבי אלעזר בן פדת, אם קשה לך התיקון הזה של העניות, אם אתה רוצה אני אחריב את העולם, אני אברא אותו מחדש, אולי יהיה לך זה, אולי יהיה לך מה לאכול. מה זאת אומרת, מה זה אולי? מה, הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע להגיד לרבי אלעזר בוודאות, כן או לא? אמר לו, אולי יהיה לך מזונות. אז שאל אותו רבי אלעזר בן פדת את הקדוש ברוך הוא, אמר לו, עברתי כבר חצי מהימים שלי, כאילו חצי מהחיים עברתי, אמר לו כן. אמר לו, אתה יודע מה, אם עברתי כבר חצי מהשנים, בוא נגמור כבר את התיקון, אל תחריב את העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, על זה שאמרת לי לא להחריב את העולם, על זה יש לך שכר י' ג' נערות של הפרסמון בגן עדן. על זה שרק הסכמת איתי. שימו לב, רבי אלעזר בן פדת, הוא היה כל החיים למד תורה, כל החיים התפלל, כולו קודש הקודשים. י' ג' נערות של הפרסמון זה מושג ששכר מאוד גבוה בגן עדן. אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לרבי אלעזר בן פדת, על מה יש לך י' ג' נערות של הפרסמון? לא על התורה שלמדת, לא על המצוות שקיימת, לא על התפילות שהתפללת, על מה? על זה שהסכמת איתי לא להחריב את העולם. על זה שהסכמת איתי, על זה יש לך י"ג נערות של הפרסמון. ככה כתוב בגמרא. זאת אומרת, פה לומדים יסוד מאוד מאוד עמוק.
אדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה עיקר השכר למעלה. שאדם מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לא נעים, הרבה פעמים, אבל זה, גם הלא נעים זה לטובתנו. אבל כשאדם מסכים, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, בעצם מה אומר לו? מה רבי אלעזר בן פדת אמר לקדוש ברוך הוא? אתה יודע איך להנהיג את העולם, אני מתבטל, קבל את ההנהגה שלך. על זה הוא אומר לו, יש לך י' ג' עוד של הפרסמון. מה? אז תשים לב, אז תשים לב. אם הוא היה פחות מחצי, זאת אומרת, הוא אמר לו תחריף. ותראה, זה אפילו שהוא קיבל את ההנהגה, רק אחרי שהוא ידע שהוא עבר כבר חצי מהשנים, ואפילו על זה הקדוש ברוך הוא אומר לו, י' ג' נאות של הפרסמן. אתה רוצה להגיד, ואתה צודק, אתה רוצה להגיד, זה עוד לא קבלה מאוד מאוד מושלמת. לא, יכול להיות שהוא היה מקבל לא, תראה, יכול להיות, אבל מה ש... לא, אבל הוא אמר דיוק נכון. מה שרבי אלעזר בן פדת אומר, בגלל שהוא יודע שהוא כבר עבר חצי מהשנים, אז הוא מקבל את ההנהגה. ועל זה שהוא אפילו ככה, זה כמו, זה קבלה אפילו עם הגבלה מסוימת. ואפילו יש לו י' ג' נאות של הפרסמון. עד רבה, תראה כמה גדול המעלה של לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. שאפילו הוא לא קיבל איזה, אפשר להגיד, אולי הוא לא קיבל איזה בשלמות. כי הוא אומר, רק עברתי חצי מהשנים, אז בוא נגמור כבר את התיקון. זה לא קבלה בשלמות. ואפילו הקדוש ברוך הוא אומר לו, על זה יש לך י' ג' נרות של הפרסמון. אז זה מעניין מאוד, מה אומר לו רבי אלעזר בן פדת? אז דרך אגב, הוא אמר לו, זה ששמעתי שעברתי כבר חצי מהשנים, אז זה בכיתי. אז זה שהוא אמר לי שיש לי י' ג' נרות של הפרסמון, אז זה צחקתי. שאלו אותו על מה זה היה הניצוץ של אש, אמר להם רבי אלעזר בן פדת, כשהקדוש ברוך הוא אמר לי שיש לי י' ג' נאות של הפרסמון, שאלתי אותו, זה כל מה שיש לך לתת לי? מה זה? הצדיקים, איזה חברות יש להם לקדוש ברוך הוא? זה כל מה שיש לך לתת לי? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אם אני אתן לך יותר, מה אני אתן לחברים שלך? מה אמר לו רבי אלעזר בן פדת? וכי ביקשתי ממישהו שהוא מוגבל בנתינה שלו? מה אתה שואל אותי? אתה הכל יכול, אתה יכול לתת לי יותר, אתה יכול גם לתת להם יותר. על זה שהוא ככה ענה לו, אז הקדוש ברוך הוא נתן לו אצבע צרדה על המצח. הרש"י כותב בחביבות זה היה. זו הייתה שיחה של בחביבות. מה זה קירובה של הצדיקים לקדוש ברוך הוא, שכביכול הם מתלוצצים אחד עם השני, הצדיקים. אז זה, הנקודה הזאת, אמרנו את הסיפור הזה, זה כדי לראות מה זה שאדם מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מצד תיקון הדעת, שהעיקר שבעצם יש לנו תורה ומצוות, אבל העיקר זה תיקון הדעת. תיקון הדעת זה להסתכל איך כל מה שהשם עושה הכל לטובה. וזו הייתה העבודה של רבי עקיבא כל ימי חייו. הוא תיקן את זה, שימו לב, הוא תיקן את זה עד השלמות כדי לעזור לנו. כתוב, הרבנו ארי כותב שרבי עקיבא תיקן את כל מן דוד רחמנא לטב אביד של רבי עקיבא עד לדורות שלנו. אז הנקודה הזאת זה לראות שלא נכנסים אצל הצדיקים, מה הייתה העבודה שלהם? לראות איך לא להיכנס לעצבות וצער, כי אצלהם עצבות וצער זה היה העבירה הכי גדולה. זה לא אצלנו. אנחנו לומדים מהצדיקים, בתור תמרורים, אנחנו לא נמצאים שם, בתור תמורי דרך. אז הגמרא מספרת שדוד המלך, אחרי שהיה כל הסיפור עם בת שבע, התחיל לעבור את כל התיקונים, את כל מה שתיקונים, מה הוא פחד, דוד המלך? הוא לא פחד מהעונש של הקדוש ברוך הוא. מה הוא פחד, דוד המלך? שהוא לא ייפול לצער ולצמצום. מה הוא עשה כדי לא ליפול לצער, לעצבות מכל זה? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, דוד המלך בתחא דמלכא הוה. אתם יודעים מה זה בתחא דמלכא? היה מספר בדיחות לקדוש ברוך הוא. עכשיו, אומר הרב דסה במכתב מאליהו, מה זאת אומרת? מי מספר בדיחות לקדוש ברוך הוא? מלכה משיחה מספר בדיחות לקדוש ברוך הוא, הוא מסביר, כדי לתקן שהוא לא ייפול לעצבות, היה מספר בדיחות לקדוש ברוך הוא. וזה היה מעלה מאוד גדולה. איזה בדיחה הוא סיפר? אומרת הגמרא, שאחרי שקרה כל המקרה עם בת שבע, זה אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה אני נכשלתי בעניין של בת שבע? אתה יודע את האמת למה נכשלתי? למה? עכשיו דוד מסביר לקדוש ברוך הוא למה הוא נכשל עם בת שבע. אומר, אני ואתה התווכחנו אם אני אעמוד בניסיון או לא אעמוד בניסיון. אתה אמרת שאני לא אעמוד בניסיון, ואני אמרתי אני אעמוד בניסיון. אחרי שהתווכחנו, הלכתי וחשבתי, ככה דוד אמר לקדוש ברוך הוא, אני יכולתי לעמוד בניסיון, אבל אם הייתי עומד בניסיון, מה היו אומרים? דוד צודק, והקדוש ברוך הוא טעה.
זה חילול השם. לכן נכשלתי למען תצדק בדבריך. זה דוד אומר לקדוש ברוך הוא. ועל זה אומרת הגמרא, דוד המלך בת חדמלכה, סיפר בדיחות לקדוש ברוך הוא. למען תצדק בדבריך, נכשלתי. עכשיו, הוא מסביר הרב דסלר, מה זאת אומרת, מה, ככה מדברים עם הקדוש ברוך הוא? הוא אומר שדוד המלך הרגיש שאם הוא לא עכשיו הולך בדרך של בדיחותה, הוא ייפול לעצבות ויתמרמר על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא עשה המתקת הדין על ידי הבחינה הזאת. אני אספר לכם סיפור, לפני 3 חודשים בערך זה היה, נכנסתי לקנות משהו בחנות בשוק הבוחרים. עכשיו אני עומד בתור, מישהו לקח שם 2 עלים של חסה. עכשיו כל מערס של חסה 5 שקל, ביחד זה 10 שקל. אז עכשיו הוא, זה שבא, הוא עמד מאחריי, עכשיו היה ביהודי שקרוב לגיל 80, ונראה מצב מאוד מצחיק, הוא נראה. בוא נגיד, אם הייתם נותנים לו מטטה, אז הייתי מביא את התפקיד שלו. זה כזה, ככה היה נראה. עכשיו הוא בא אליו, הוא אומר לו, הוא צועק למוכר, לא צועק, אני גם מדבר כל רם, הוא אומר למוכר, אפשר לשלם על זה בצ'ק, חסה, אפשר לשלם על זה בצ'ק? אז הוא אומר לו, אז המוכר אומר לו, אנחנו לא מקבלים צ'ק על 10 שקל. אז הוא אומר לו, הוא אומר לו על הבוחר, מעניין, אתמול בלילה חלמתי שאני משלם לך בצ'ק ואתה מקבל. כולם הסתכלו עליו, לא הבינו, אבל עליו זה, מאיפה הוא נפל? אז הוא אומר לו, הוא אומר לבוחר, תשמע, היצר רק כל כך נלחם איתנו בעצבות, חייבים בלתה דבדיחותה. כולם התגלגלו בצחוק בחנות על הדבר הזה. אבל הנקודה היפה שהוא אמר, חייבים בלתה דבדיחותה להמתיק דינים. להמתיק דינים, למה? כי הצדיקים יודעים, הצדיקים אצלהם היה ליפול לעצבות, עצבות זה כעס על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה פגם, אצל הצדיקים זה היה פגם יותר גדול מכל העבירות. הם פחדו מזה פחד נורא שהם יפלו לצמצום בזה. זה נקרא תיקון של מידת ההוד. זה נקרא של תיקון מידת ההוד. לפני... חצי שנה בערך, התקשר אליי איזה יהודי, בחור שאני בקשר איתו, וברוך השם מאוד מאוד מתחזק, אומר לי, תשמע, והוא בוכה, זה היה יום ראשון בבוקר, והוא בוכה, הוא מדבר איתי בוכה. אומר לי, מי אתמול בלילה התעבר בשד. זהו, אני עכשיו, לא אני שד, אבל בתוכי יש שד. לוקח אותי ומכריח אותי ללכת לעשות זה, האווירה. עכשיו, מה תגיד לבן אדם כזה? להגיד לו שזה אסור, הוא עכשיו יגיד לך את כל התורה שזה אסור. להגיד לו, להגיד תיקון הכללי, תוך כדי זה שהוא בוכה, הוא מספר לי, אמרתי, הבוקר כל השחרית בכיתי שאני נצל, אמרתי תיקון הכללי בכיתי, עשיתי התבודדות בכיתי, מה תגיד לו? עכשיו הוא מסכן, באמת התעבר בו שד, מה עכשיו זה, מה תגיד לו? באמת לא יודעתי מה להגיד לו. אין משהו שאני יכול להגיד לו שהוא לא יודע. לא רק זה, הוא יכול לחזק אחרים במה שאני יכול להגיד לו. אז מה אני יכול להגיד לו? אמרתי לו, תשמע, אני באמת לא יכולתי להאריך איתו בשיחה, אמרתי לו, תשמע, אני אתקשר לך עוד מעט. בינתיים, היה באמת קצת זמן, הייתי צריך להיות באיזשהו מקום. בינתיים אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני אגיד לך את האמת, אני באמת לא יודע מה להגיד לו, מסכן, רחמנות. הבחור במצב הזה, מסכן. הוא אומר בעצמו, אני לא רוצה ללכת לעשות עבירה, אבל השד מכריח אותי לעשות עבירה. לא, זה אומר, וזה יותר, הוא יותר חזק ממני, אני לא עומד נגדו. אחרי שעה התקשרתי אליו, שאותו כדי שאני מתקשר אליו, אני אומר לקדוש ברוך הוא, תן לי את המילים בפה, כי אני לא יודע מה להגיד לו. בתור איך שהוא עונה לי לטלפון, הוא באמת, נזכרתי בגמרא הזאת, דוד המלך, בת חדמלכה. נזכרתי זה. אמרתי לו, תשמע. אמרתי לו, תעשה מה שאני אומר לך, אבל תקפיד על זה, כאילו, תעשה בי, איך שאני אומר לך. תגיד לי רק מה לעשות, אני אעשה כל דבר, רק תתן לי לנצל מהשד הזה. אז אני אומר לו, לך לקדוש ברוך הוא, תעשה התבודדות 5 דקות. תגיד לקדוש ברוך הוא, אבל בדרך כבוד אמרתי לו, שאתה מבקש ממנו, שיהיה שליח שלך לסמך מהם, שילך להגיד לסמך מהם שאם הוא רוצה לחשול אותך בעבירה הוא יותר חזק ממך, אתה לא יכול לעמוד כנגדו. אבל מה? שהקדוש ברוך הוא יודע לסמך מהם, אתה בוודאי תעשה תשובה.
ואתה תיכשל, אבל ודאי תעשה תשובה. ואם אתה תעשה תשובה, אתה תהיה במדרגה רוחנית יותר גבוהה ממה שאתה עכשיו. אז שהסמך מהם ידע שאם הוא מכשיל אותך, הוא יגרום לך לעלות ברוחניות, ושיעשה חשבון אם כדאי לו. אמר לי, שוב, מותר לי להגיד כזה דבר? הזכרתי בגמרא, דוד המלך בתך דמלכה הייתה, היה. אמרתי, לך תגיד את זה. זה כבר לא היה מה לעשות שוב, זה היה מצב שאין מה להגיד. אחרי כמה שעות הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, בוא אני אספר לך בעיה, עשיתי מה שאמרת לי. הוא אומר, אחרי שעתיים וחצי, חצי מעלות חום, לחצים בחזה, עכשיו אני שוכב במיטה, ואני מתפלל לקדוש ברוך הוא שאין לי כוח לקחת מים מהמקרר, ואני צוחק שלפני כמה שעות, אני צוחק על עצמי שחשבתי לך לעשות איזה עבירה. אני בקושי נושם עכשיו. זה דבר הזה. הוא עזב אותו. עזב אותו. ובאמת, אני אספר לכם, הניסים שהוא ראה אחר כך, זה היו ניסים מופלאים. ממש שלא בגדר הטבע. מה הנקודה? זה נקרא תיקון ההוד. תיקון ההוד זה שלפעמים היצר הרע של העצבות, של הכעס, המתגבר עלינו, צריך לעשות הכל, לדעת. זה, כל זה נמשך מצד הנגיעה של המלאך ביעקב אבינו. כתוב בספרים הקדושים שבאמת ביעקב אבינו לא יכל לגעת, אלא במה הוא נגע? ביוצאי חלצי. בנו, בעם ישראל, מכל מי שיצא מיעקב אבינו, בנו הוא כן יכול לגעת, ביעקב אבינו לא יכול לגעת. אבל עם כל זה, יש מקרה אחד שהוא נגע גם ביעקב אבינו. רק פעם אחת כל החיים. זה כתוב במדרש רבה. בשעה שהאחים חזרו ממצרים בפעם הראשונה, הוא שאל אותם איך היה במצרים, הם אמרו לו, האיש, אדוני הארץ, דיבר איתנו קשות, ואמר לנו להביא את בנימין, את האח הקטון שיש לנו. אז יעקב אבינו שמע את זה, היה לו צער מאוד גדול על העניין של בנימין, אז הוא אמר להם, למה הראותם לומר לאיש עוד אח קטן לנו? למה עשיתם את הדבר הרע הזה? אומר מדרש רבה, זה פרשת השבוע, ככה אומר בלשון הזאת, מעולם לא הוציא אבינו יעקב דיבור של בטלה מפיו, אלא זה למה הראותם. והקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, במדרש כתוב, אני מכין את הגלות לעם ישראל, את הגאולה ואת מתן תורה. בכל הסיפור של יהודה, אני בראתי לך את אורו של משיח. יוסף, משיח בן יוסף וכל הגאולה של עם ישראל. הכל אני עושה בשבילך ואתה אומר למה הראותם? עכשיו, הקושייה פה, קודם כל אנחנו רואים שפעם אחת יעקב אבינו טעה בדיבור. כל ימי חייו, פעם אחת. אבל הקושייה הגדולה פה, הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, אני אעשה את הכל בשבילך, ואתה אומר למה הראותם? יעקב אבינו יודע את זה שהכל זה בשבילו? הוא ידע שיוסף חי, הוא לא ידע שיוסף חי. זה היה בפעם הראשונה, הוא לא ידע שיוסף חי. הוא ידע שעכשיו מהמקרה של יהודה ותמר נברא אורו של משיח בעולם, משיח בן יוסף. יעקב אבינו יודע את כל ההשתלשלות הזאת? הוא לא יודע את כל זה, נכון? הרי יעקב לא יודע את זה. אז מה הקדוש ברוך הוא בא בטענה ליעקב אבינו? הנקודה היא שיעקב לא אמור לדעת. יעקב אבינו לא אמור לדעת שכל מה שהשם, איך הקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובה. הוא צריך לדעת, זה האמונה של הצדיקים, כל מן דוד רחמנא לטב אביד, בין אם אנחנו מבינים, בין אם אנחנו לא מבינים הכל לטובה. לכן לצדיק אסור היה פעם אחת בחיים שלו, 147 שנים. המדרש אומר, זה הדיבור היחידי שלא היה מכוון לשם שמיים, מדויק. כל החיים שלו, מפה נלמד איזה מעלה היה ליעקב אבינו. הדיבור היחידי, למה ראותם? ליעקב אבינו אסור היה להגיד אפילו פעם אחת שיש דבר רע בעולם. זה, מי תיקן את הדיבור הזה? את הדיבור הזה של יעקב אבינו? מה? רבי עקיבא. עקיבא זה אותיות יעקב. מה זה, במה הוא תיקן? שמה היה שגור בפיו של רבי עקיבא קודם מלך מנה? כל מן דוד רחמנא לטב אביד. מבין, לא מבין, הכל לטובה. עד שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שתיקן את זה, סרקו את גופו במסרקות של ברזל, וגם שם קיבל את זה באהבה, שהכל לטובה. אז הוא תיקן בשלמות את החסרון הזה. אז זה העבודה שלנו, זה נקרא תיקון מידת ההוד. תיקון מידת ההוד זה כל הזמן לראות איך אנחנו מתחברים עם טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון. כתוב בספרים הקדושים, כתוב את זה כמה מהצדיקים, שבחנוכה מתגלה האור הגנוז. בשעה שאנחנו מדליקים את הנרות, חצי שעה, מ-5 עד 5:30, מאיר האור הגנוז. לכן היו צדיקים שלא היו עושים שום דבר בחצי שעה הזאת, רק מסתכלים על האור של הנרות, והיו מכוונים שהם רואים את האור הגנוז.
זה כותב בעל הרוקח, אחד מהראשונים, אמר על מפרג, התולדות יעקב יוסף, הבני ישכר, הם מביאים את היסוד הזה שמאיר האור הגנוז. מה זה האור הגנוז בעצם? טוב, אנחנו ודאי שאנחנו לא יודעים, כי הקדוש ברוך הוא גנז אותו, נכון? אז אנחנו לא יודעים מה זה. אבל אם נשים לב, איך התורה מתארת לנו את בריאת האור, בריאת האור הגנוז. כי ביום ראשון של בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את האור הגנוז. מתי הוא גנז אותו? ביום רביעי, בכניסת יום רביעי של ששת ימי בראשית, הוא גנז אותו. למה דווקא אז? כי אז הוא תלה את השמש ואת הירח ואת הכוכבים ברקיע, ואז הוא גנז את האור. זה מובא בגמרא, במדרש. אז ביום הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא את האור, מה כתוב? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, ורוח אלוהים מרחפת על פני, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני, המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויקרא לאור יום, ולחושך קרא לילה. נכון? האור הזה שכתוב בפרשת בראשית, ביום הראשון של בריאת העולם, זה האור הגנוז. כי ביום הראשון הוא ברא את האור הגנוז. אז שימו לב מה כתוב. וירא אלוקים את האור כי טוב. ואת זה הוא גנז. את הטוב הזה הוא גנז. כתוב בספרים הקדושים, בעיקר בספרי חסידות, כתוב דבר נפלא מאוד. את מה הוא גנז בעצם הקדוש ברוך הוא? את היכולת שלנו לראות איך הכל לטובה. לכן כשאדם מחפש בכל דבר ודבר לראות את הנקודה הטובה בכל דבר ודבר, בכל דבר ודבר, אז כשהוא רואה את את הטוב בכל דבר, מה הוא רואה בעצם? את האור הגנוז. האור הגנוז זה לראות איך שכל מה שהשם עושה הכל לטובה. זה עצמו האור הגנוז. אדם עכשיו קיבל איזה צמצום, קיבל איזה ביזיון, לא הצליח במשהו, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, זה לטובה. ועשית לי את זה לטובה, מיד המילים האלה, היכולת לראות את זה, זה נמשך מבחינת האור הגנוז. הנקודה הזאת. אז זה נקרא תיקון נאות. אבל אמרנו קודם שהוא נגע גם ברגל הימנית של יעקב בינו, זה הנצח. מה זה הנצח? מה זה נקרא הבחינה של הנצח? אז כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא. הימין, תמיד יש ימין ושמאל. רגל ימין זה מרמז על בחינות רוחניות שבימין, רגל שמאל זה מרמז על בחינות שנמצאות בצד השמאל. אמרנו, ההוד זה הרגשה בלב שלא הכל לטובה. זה הפגם בהוד. הימין תמיד זה השכל המתקן את הלב הזה. הנצח שהוא נגע, זה צריך לגלות שיש איזה דעת בעולם, שכל כזה בעולם, לראות איך שהכל לטובה. מי מגלה את שהכל לטובה? מי זה הצדיק שמגלה שכל מה דוד אמר לתו אביד? כל הצדיקים ניסו להמשיך את זה. לדור שלנו בפרט מי זה? זה רבנו. רבנו ממשיך את הנקודה הזאת, את כל התורות של רבנו, זה לראות איך שהקדוש ברוך הוא מסובב את כל ענייני העולם, שהכל זה לטובה. לכן נצח זה גימטריה נחמן. כי רבנו זה שמתקן את מידת הנצח, כי באמת התחיל לתקן את זה שמואל הנביא. רבנו הרי קדוש אומר, הוא כבר התחיל לתקן את זה, מידת הנצח, והצדיקים מלמדים אותנו איך להסתכל נכון על הדברים. לכן עד שאדם מגיע לתורה ולצדיק האמת, אדם מסתובב בעולם עם תחושות של תסכול. לא משנה כמה אדם יצליח, אבל באמת כל הזמן אדם מתוסכל. כשאדם מתקרב לצדיק, אז הצדיק נותן לו, מלמד אותנו, זה נקרא תיקון הנצח. תיקון הנצח שהצדיק מלמד אותנו איך להסתכל שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובתנו. ובאמת, אם אנחנו נתבונן בזה, אז יש בזה שתי בחינות בנקודה הזאת. יש בחינה לראות את כל הצער שעובר עלינו שזה הכל לטובה. אבל יש נקודה עוד יותר עמוקה מזה, וזה ממש העניין, זה כבר תלוי בגאולה. שאפילו הכישלונות שלנו והנפילות שלנו והירידות הרוחניות שלנו גם זה לטובה. לא שאנחנו רוצים אותם או מסכימים אותם. אדם עושה את כל ההשתדלות לא ליפול, לא לרדת, לא לעשות דבר נגד הקדוש ברוך הוא. מצד ההשתדלות. אבל אחרי שזה קורה, עושים תשובה ומיד מבינים שגם זה לטובה. וזה למעשה הדעת השלמה. זה ממש בחינת האור הגנוז שמאיר בתוך הנרות של חנוכה, שהבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, תורה כ"ב, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יראה לעם ישראל איך העבירות של עם ישראל גם כן היו חלק מהתורה. על זה רבנו כותב,
והמכשלה הזאת, כתוב בגמרא, והמכשלה הזאת תחת ידיך, אלו דברי תורה שאין אדם עומד עליהם, אלא אם כן נכשל בהם. זאת אומרת, יש דברי תורה שאפשר לגלות אותם רק על ידי הכישלון. מה שאנחנו אומרים, זה לא הכוונה שמתיר לנו ללכת לעשות עבירות כדי לגלות דברי תורה. לא, זה לא הולך ככה. אלא לדעת, אם נכשלים, עושים את הכל לא להיכשל. ואם נכשלים, עושים תשובה. אחרי זה צריך לדעת ולהבין גם מה שנכשלנו, גם זה לטובה, וגם מזה יתגלה תורה גדולה לעתיד לבוא. זה, וזה הדעת השלמה בעצם שיגלה משיח צדקנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.